בכל שעתיים של הרב קדוש, הכפיים שלך פה על הפיר. ספר שמודה, אתה לא יכול לשכת. ככה הוא עשו שמה. ספר שמה על הפיר. על הפיר, כן. זה רעיון. הוא רעיון צריך לחשוב על זה. מיכאל זועבי. כסף היקר. הוא עדיין שם? הוא עדיין שם? הבן נסת על הכתפן שלו. מה אתה אומר? איזה יופי. כל הבן נסת על הכתפן שלו. תמיד יש אחד כזה. עם העבר מה שהיה לו. תמיד יש אחד כזה. טוב, פרק ד' פעם הקודמת הגענו ליעבץ, למדנו על יעבץ, עד לפסוק יוד. גיבורי חיל הגיעו תחת הגשם, כל הכבוד לכם. טוב, אנחנו מתחילים פסוק י"ד. מסובך, אני כבר אומר לכם. הפסוקים פה מסובכים. אנחנו למדנו עד י"ד. ועכשיו אנחנו מתחילים מי"ד. בסדר. מסתבר שבאמת, יותר דברי הימים זה ספר שצריך דרשות. אפילו הפשט קשה להבין. יש לפעמים מצב שבו אתה מבין את הפשט, אבל חכמים מראים לנו דרשות. אבל בספר דברי הימים קשה מאוד להישאר רק עם הפשט. כי אפילו גם הפשט אנחנו לא מבינים אותו. טוב, אז אנחנו משתדלים. אבל יש פה הרבה דברים מיוחדים מאוד. עזרא הסופר הכניס לנו בתוך הספר הזה דברים מאוד מיוחדים. וכלום, אחי שוחם, הוליד את מחיר, הוא אבי אשתון, ואשתון הוליד את בית רפא, ואת פסח, ואת תחינה, אבי עיר נחש, אלה אנשי רחה. ובני כנז, עותניאל, וסריה, ובני עותניאל, חטאת, ומעונותי, הוליד את עופרה, וסריה, הוליד את יואב, אבי גה חרשים, כי חרשים היו. טוב, עד עכשיו, סיפור של לא מבינים כלום, לא אומרים לנו תולדות, בסדר? ואז אנחנו מגיעים לפסוק ט"ו. בתולדות אני הזכרתי לכם שבשבוע שעבר יש לנו חצרון שהוליד את אשחור, שהוליד את כנז, שהוליד את יבונה, שהוליד את כלב, כלב בן יפונה, ולכלב היה כנז, אח שקוראים לו כנז, ומאותו אח של כלב בן יפונה שקוראים לו כנז נולד עתניאל. בסדר? עכשיו אנחנו מגיעים לפסוק ט"ו. ובני כלב בן יפונה עירו אלה ונעם, ובני אלה וכנז, ובני יהלל אל זיף וזיפה וזיפה תיריה ועשר אל, ובן עזרא יתר ומרד ועפר וילון, ותר את מרים ואת שמאי ואת ישבח אבי אשתמוע, ואשתו היהודיה
ילדה את ירד אבי גדור, ואת חבר אבי סוחו, ואת יקותיאל אבי זנוח, ואלה בני ביתי הבת פרו, אשר לקח מרד. אנחנו עוצרים כאן, ואז אנחנו הולכים לגרא. אנחנו הולכים לגרא, פסוק תדבר, גרא. בסדר? יש לכם, יש לכם. תדבר, בביאור הגרא, אנחנו בפסוק תדבר. הפסוק הזה, תדבר, מתחיל פסקה. כתוב, ובני כלב בן יפונה, בסדר? כך זה מתחיל הפסוק, אנחנו עכשיו מגיעים לגרא. אני קורא, ובני אלה וכנס, לה אומרים שלא ילד אלא את כנז, אין להפליא על הוו היתרון, כי מצינו כזה הרבה. מה מתכוון הגרא? מתכוון הגרא להגיד ככה, ובני אלה, זה כנז. אבל כתוב הוא כנז, הוא אומר, לא, לא, בספר דברי הימים, יש שמות שמופיעים מבב לפני השם. יש אומרים שזה חלק משמו, ויש אומרים שזה מין כינוי כזה. כלומר, היו נוהגים לקרוא לו אוקנס. אוקנס. לא שהשם באמת אוקנס. השאלה אם השם באמת היה כנס. אוקנס אומר לנו הגרא, תדע לך שבספר דברי הימים זה מצוי. טוב, זה חלק ראשון. כשמה הוא בא להגיד? שהיה לו רק בן אחד. נמשיך. אבל פרשו אחרת. מה פרשו? קאי למעלה ולמטה. כאילו כתיב, ובני נועם, אלה וכנס. כלומר, כתוב ובני נעם, אני חוזר לפסוק תדבר, ובני כלב בן יפונה עירו אלה ונעם, בסדר? ובני של מי? של נעם, ובני, כאילו כתוב ככה, וזה מצוי בספר דברי הימים, כאילו כתוב ככה, ונעם, אנחנו הגענו לעם, ובני, מי זה הבנים שלו? אלא וכנז. עכשיו זה מסתדר. עכשיו אני מבין למה יש לו בחיבור. ככה אומר הגרא. כאילו המילה ובנה היא לא ובנה אלה. אלא ונעם ובנה. מי זה הבנים שלו? אלא וכנז. לא למדים מהטעמים פה? מה? לא למדים מהטעמים? אפשר ללמוד מן הטעמים, אפשר שטעמים זה פירוש אחד. הטעמים כידוע זה אחד מהפירושים. טוב, זהו, אני מתקדם הלאה בגרא, אני נשאר בגרא, אנחנו הולכים להישאר בגרא הרבה זמן כי מחכה לנו הפתעה. ובנה, אחר כך ובנה יהללל. כנל. מה זה כנל? כאילו כתיב, ובנה כנס יהללל. כלומר, אנחנו עכשיו קוראים את הפסוקים בצורה שונה. אני קורא את זה ככה. כמו שקראתי, אומר לנו הגרא, כנ"ל, מה זה הכוונה? כמו שקראתי, ונעם ובני, הבנים שלו, זה אלה וכנז. כשכתוב ובני, זה לא ובני יהללל. אז אני לא יודע מאיפה הוא בא יהללל. אז מה אני צריך לקרוא? ובני אלה וכנס, ובני והבנים יהללל, נכון, הבנים של כנס, ובני כנס, ובני הבנים שלו, מי היו? יהללל, זיף וזיפה, תיריה ועשראל. עכשיו הכל מסתדר. כלומר, קריאה חדשה, לומדים לקרוא את זה בצורה חדשה. ובנה, זה הולך על מה שמעלה בעלה. אתה חושב, ובנה זה ישר. לא, לא.
תקרא את השם ובנה. כאילו, אתה יודע שיהיו לו בנים. הוא כנס, כן? יהיו לו בנים, ובנה. מי זה הבנים שלו? הרשימה שמופיעה כאן. בסדר? וזיף. אני ממשיך. בסדר? ובנה. אמרנו שהבנים של כנס זה יהללאל, זיף, הוא אחת מערי יהודה. ומה שכתוב לאל בית מבית, משה אבי זיף, שני עיירות היו שמן זיף. כמו שנאמר, זיף, נתלם, נתרמל, זיף. הלאה, אנחנו ממשיכים. יוד זיין, הוא בן עזרה. שימו לב חידוש, עזרה זו נקבה. אנחנו אומרים, למה עזרה זה נקבה? כי עזרה בעברית זה נקבה. עזר כנגדו. עזר כנגדו. נותנים עזרה לזכר? עם אלף? עזרה, מי שחיבר את ספר דברי הימים, קוראים לו עזרה, אתה צודק חכם שמואל, רק הוא עם אלף. זאת עם אלף. אז אם כן, הנה קבע, הוא בן העזרה, הבן של אותה אישה שקוראים לה עזרה, אומר אגרא, זה אגרא אומר. כן? מי היו הבנים שלה? יתר ומרד ועפר וילון ותרת מרים. אנחנו ממשיכים בגרא, לא זזים. יתר בלוש גם שם של רופו? יכול להיות, אבל בינתיים אנחנו בבנים של עזרא. יתר. ומי עזרא? הרי זה לא יכול להיות שזה השם של. אתה צודק שאחד מן השמות של יתרו זה יתר, אבל היתר הזה זה לא זה. למה? כי אנחנו בייחוד של של יהודה. כן, נכון, של יהודה. זה לא יכול להיות היתר הזה. ומי העזרה? מאיפה היא יצאה? מאיפה היא יצאה עזרה? שאלה טובה, איפה היא יצאה? אז אומרים לנו רק מי היו הבנים שלה. כן. אבל זה לא הפעם הראשונה, דווקא שפה, כן? פתאום אמרו לנו שמות של נשים. זה לא הפעם הראשונה בספר, זה נכון בדרך כלל ממה שאתה מכיר מהתורה. אם אתה חוזר לתחילת פרק ד', אתה תראה שכן נזכרו שמות של נשים. כל מקרה מיוחד. מה? כל מקרה מיוחד. אבל מדבר שדווקא בזמן האחרון פגשנו כמה שמות של נשים שלא ידענו על שמותיהם. זה נכון? שלא ידענו על שמותיהם של אותה נשים מהתנך, מהתורה. פה פתאום ספר דברי הימים, כן, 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 כן. אז הבן של היו לעזרה, אותה עזרה, היו לה, כן. עכשיו נשים לב, ותר את מרים ואת שמי ואת ישבח, שהוא אבי אשלמו. אני ממשיך בגרף. היינו, כולם בבטן אחת. עזרא. זה תאומים, זאת אומרת? עזרא, שלישייה. לפחות, כן. שלישייה, כתוב שלישייה. ילדה בבת אחת, שלישייה. שלישייה הזאת, מי הם? מרים, שמאי, ישבח. אנחנו עכשיו בבנים של עזרא, פסוק י' זין. עזרא, רגע, אני חוזר. אני מתחילת פסוק י' זין. עזרא, אישה, אמר הגרא, אישה. היא, מה ילדה? היא היו לה יתר, מרד, ועפר, וילון. בסדר? ועכשיו, זה ארבעה ראשונים. אלו ארבעה ראשונים. ותהר, והיא ילדה, מה היא ילדה? היא ילדה, ותהר, עוד שלישייה בקרס אחד. יכול להיות שאישה,
שיש, היו לה ארבע בנפרד, שעכשיו הרתה, היא הרתה, שלישייה. מי היו השלישייה? מרים, שמי, ישבח, אבי, יש למוח. מה הגענו, איך פתאום הגענו פה למרים? נכון? אבל תפעלו לשמוע שהמרים הזה, זה לא המרים שלנו, זה בכלל לא בת, זה בן. נכון, בבקשה תסתכלו במלבים, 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 בצד שמאל הכי למטה. ותהר, אחר כך הרתה מהללל אשת כלב את מרים ואת שמי ואת ישבח. רצה לומר שהרתה כולם כאחד, שלושה בקרס אחד. לכן אמר ותהר ולא אמר ותלד. למה? כי היא הרתה בבת אחת, שלושה. יופי. באמת זה כאילו אחד אחרי השני. מה שאלת? למלבים אומר שזה מהללל שאחתה את השלישייה. יפה, או, מצוין. אז לפי ההסבר הזה, יש ככה. לכלב בן יפונה, נכון? מה הוא אמר? שהיא האישה השלישית של כלב. סליחה, היא אישה נוספת של כלב. לכלב היו כמה נשים. בסדר? לכלב היו כמה נשים. מה התברר? בואו תסתכלו, בדיוק במלבים שמתחיל תזיין יוזיין. ובני יהלל. נכון? כתוב ככה, פסוק תזיין. ובני יהלל. אז הוא אומר, היא אשת כלב השנייה. יהלל, היא אשת כלב השנייה. ומה היא עשתה? היא אותה כלב, היא ילדה זיו. וזיפה, תיריה ועשרל. עכשיו, אנחנו מגיעים לאישה נוספת של רגע, אני מסתכל. כן, היא ילדה את ארבעת הראשונים, ועכשיו היא ילדה ותהר, לפי המלבים זה עדיין מהללל. נכון? ואתה אחקר אדם מהללים. אבל האמא היא עזרה. מה? אבל האמא פה היא עזרה. נכון, ככה אמר לנו אחרא. אז זה לא לפי הפירוש הזה. מרים בן, או הרד"ק אומר שמרים הוא בן, באמת, תסתכלו מה שאמרתי לכם, הוא בן עזרא, תסתכלו, הוא בן עזרא, י"ז ברד"ק, הוא בן עזרא, יתר ומרד, הוא בן עזרא, יתר ומרד, ועפר וילון, רואים? ותר את מרים, פירוש, ותר כמו ותלד, וכן על ברכות הוריי, כמו יולדיי, יעלו ברכותיי על ברכות הוריי. ועל אשתו של מרד אומר שילדה לו למרד את מרים. ומרד, אשתו של מרד, ילדה בן עזרא, זה היה יתר. ומרד אומר שילדה לו, ואשתו של מרד אומר שילדה לו למרד את מרים. ואת שמי ואת ישבח. אומר הרד"ק, מרים בנו כמו אחרי, כי הרבה נמצאים בשם אחד, זכר ונקבה, כמו אביה אשת חצרון ואפה פילגש כלב ואחרים רבים. בסוף פסוקים המוכיח כי ותר את מרים
על אשתו של מרד הוא אומר, ככה אומר הרד"ק, וכן אשתו היהודיה ילדה את ירד, אשתו של מרד. זאת אומרת, בקיצור, שאלה, יש פירוש בעזרה, היא ילדה את יתר, מרד, אפר וילון, ויש פירוש שבן עזרה ילדה את יתר, ואשתו של מרד, היא ילדה לו את אשתו של מרד, מה היא ילדה לו, אשתו של מרד? עזרה ילדה יתר ומרד ואפר וילון. ותר זה אשתו של מרד, מה היא ילדה? את מרים ואת שמי ואת ישבר אבי אשתי מואב. ככה רד"ק מבין את העניין. שבקיצור, לפעמים מה אנחנו רואים? שכשבאים לייחס, חוזרים למישהו שכבר הוזכר. כאילו מה שכתוב שעזרה אותה אישה היו לה ארבע בנים, ותר זה לא חוזר על עזרה, אלא אשתו של מרד, היא ילדה, ואומר הרד"ק, הפסוקים אחר כך יוכיחו את זה, היא ילדה שלושה בנים, שאחד מן הראשון של הבנים נקרא מרים, השני נקרא שמאי, והשלישי נקרא ישבח, אבי אשתי מואב. נמשיך בגרא. ואשתו היהודיה, אם שהייתה מעיר יהודית, לכן קוראים לו יהודיה, או על שהייתה לו אישה גיורת, מי? ביתיה בת פרעה, קורא זאת יהודית, למי? לכלב בן יפונה. לכלב בן יפונה, אני מזכיר עוד אישה, לכלב בן יפונה היו כמה נשים. עכשיו אני מגיע בפסוק י"ח, ואשתו, זה אשתו של כלב בן יפונה, שקוראים לו היהודיה. אומר הגר"א, למה אתה קורא לה היהודיה? שהייתה מעיר שקוראים לה יהודית. עיר שם עיר יפה, נכון? זה פירוש, זה ממשיך הגר"א ואומר לנו, ואשתו, או למה אני קורא לאותה אישה של כלב בן יפונה בשם יהודיה? כי עד עכשיו היא לא הייתה יהודיה. אז אתה צריך לדעת שהיא התגיירה. מי זה? ביתיה בת פרעה. אגב, שימו לב, השם של בת פרעה זה לא בתיה, אלא השם של בת פרעה זה ביתיה. פעם זה קרה, מישהי רצתה, התייעצה לשאול אותי, היא אמרה, אני רוצה לקרוא לה, אמרתי, למי את מתכוונת? אם את מתכוונת לבת של פרעה, כי הייתה צדקת גדולה, אז צריך לקרוא לבת שלך ביתיה, לא בתיה. יש שם כזה בתיה, אבל השם של בת פרעה היא ביתיה. אז למה האישה הזאת של כלב בן יפונה קוראים לה יהודיה? כי היא התגיירה להיות יהודיה. מה? תסתכל. בבקשה. בתורה לא כתוב שמה. כתוב שמה של בת פרעה. לא כתוב בתורה שמה של בת פרעה. פעם ראשונה שאנחנו לומדים על שמה של בת פרעה. קוראים לה ביתיה. יש תהיה בשם יהודי. מה? פירוש ראשון, פירוש ראשון של הגר"א, זה שקוראים לה יהודיה על שם מקור העיר. העיר קראו לה בשם יהודי. עיר כזאת בשם יהודי. פירוש שני, לא, היא אותה אישה של כלב בן יפונה, נקראת יהודיה, על שם שהתגיירה. או, עכשיו, נמשיך בגר"א. זה הוא נתן לנו שני פירושים. ילדה. מה כתוב? שכל אלה בת פרעה אשר לקח, סליחה, אני חוזר לתחילת פסוק י"ח, ואשתו היהודיה, כוונה לביתיה בת פרעה, נכון? ילדה את ירד וכולי. אומר הגר"א, היא לא ילדה. למה? היינו גידלה. כי בת פרעה גידלה. את מי היא גידלה?
את משה רבנו, אבל אני פה רואה שמות אחרים. ואשתו היהודיה ילדה את ירד אבי גדור. היינו גדלה, אבל היא לא ילדה אותם, כי היא ביציה. בסדר? אז עכשיו תתכוננו. את מי ילדה? כוונה גדלה, אומר הגאון מבינה. את מי גדלה? ירד אבי גדור. תסתכלו, הראשון שהיא ילדה, גידלה. הוא ירד אבי גדור. אני חשבתי שהיא גידלה את משה. אומר לנו, אדון מבינה ככה, ירד אבי גדור, כל בני גדור יצאו ממנו. וחזל דרשו, אני בגרה. כל השמות האלה למשה רבנו עליו השלום. כלב בן יפונה לקח כאישה את ביתיה בת פרו, ואותה אישה ביתיה בת פרו נתנו לה תואר כבוד יהודיה. למה? כי היא גידלה את משה. אבל פה כתוב ירד אבי גדור. שימו לב, כל פעם כתוב אבי. ירד אבי גדור. חבר אבי סוכו. יקותיאל אבי זנוח. כן, אתה יודע מה זה כל השמות האלה? זה כולם שמות של משה רבנו. הנה מסביר הגרא. תסתכלו. זה גילוי אדיר. כל בני גדור יצאו ממנו, את חזל דרשו כל השמות הללו למשה רבינו. היינו, מפני שעשה לישראל שלוש טובות כוללות. משה רבינו הוא האבא של שלוש טובות. הוא כמו אבא טוב לישראל, משה רבינו. הבא טוב לישראל. מה הם? והצילם מן שלוש פורנויות כוללות. היינו שבזכותו ירד אמן. אחד. שתיים. הוריד להם התורה. שלוש. הקים המשכן. פרשיות השבוע. ושרתה שכינה במעשה ידיו. והגן מן הפורנויות. שלוש אמרנו, נכון? זה שלוש הטובות שהוא עשה. שלוש הטובות, אני חוזר עליהן. דבר ראשון, מה הם? דבר ראשון, ירד המן. שתיים, הוריד התורה. שלוש, הקים המשכן ושרתה שכינה במעשה ידיו. טוב, עכשיו הגן עליהם מפני שלוש פורנויות. מה הם? בעגל, פרשת השבוע שהייתה, בתבערה ובמרגלים. על כן סמכו חז"ל לדרוש אל אלו השישה שמות. בוא נראה, יש פה שישה שמות בפסוק י"ח. וששת השמות האלה לא מדובר באנשים, רק שמות של אנשים. מרמזים לשישה דברים שמשה רבנו עשה. שלוש טובות והגן מפני שלוש פורנויות. וכל אלה מיוחסים למי? למי ילדה אותם? מי ילדה אותם? ביתיה בת פרעה. למה? כי היא הצילה את? ואם היא לא הייתה מצילה את משה, מה היה קורה? אז לא היינו מקבלים שלוש טובות, ולא הייתה לנו הגנה מפני שלוש פורנויות. למה? דקה רגע, דקה אהרון. הבנתם את הסיפור פה? מה לא כל כך? ידעתי שאתה תגיד עוד מעט. אלו אבי סוכו, אבל זה שם של... כינוי למשה או זה מישהו? כן. אז הכינוי עליו? לא, זה כינוי למשה רבנו. יש למשה רבנו שישה שמות
כינויים. על מה? על מה? אומר לנו הגאון מבינה, השלוש טובות שהוא עשה, ועל הגנה מפני שלוש פורענויות. מה זה אבי גדול ואבי שחור? זה עכשיו אתה תקבל את ההסבר. זה מה שאתה שואל שלום. עכשיו, בגרה, יופיע הסבר על המשמעות של השמות האלה. לא כתוב שוחו, אלא כתוב סוחו. בסדר? עכשיו מקבלים. אז רק רגע, בוא נקרא קודם כל. בסדר? על כן, סמכו חזל לדרוש אל אלו השישה שמות. אנחנו מתחילים עם השישה שמות. שימו לב, אתם יכולים לכתוב ליד כל שם, למה הוא מרמז? היינו, ירד שהוריד את התורה לארץ. תאי, זה השם הראשון שמופיע. שם שני, חבר, חבר. למה? שחיבר את ישראל לאביהם שבשמיים, שבשמיים על ידי הקמת המשכן. חבר, חיבוק, בזכות המשכן, הקדוש ברוך הוא היה כל הזמן משחה שכינתו בישראל, חיבור, חבר, כמו שנאמר, ושכנתי בתוכם. שלוש, יקותיאל, נכון? זה השם הבא, יקותיאל, נכון? שקיבו ישראל לאל בימיו על ידי אמן, שלקטו דבר יום ביומו, וחם השמש ונמס. יפה, עכשיו, יש לנו את השמות הבאים. אני חוזר. ירד, אבי גדול. שימו לב איך דוחשים את השמות. ירד, זה שם אחד. אבי גדול, זאת אומרת שהוא היה אבא טוב של ישראל, והוא נתן להם הגנה. גדול בעגל. למה? דכתיב כי פרעה. סליחה. דכתיב כי פרעו אהרון, מה זה פרעו אהרון? פרשת שבוע, לחשון גילוי, כלומר אהרון על ידי שהוא עשה את העגל, הוא חשף את ישראל למה? לכעס של הקדוש ברוך הוא. מה עשה משה רבינו? גדר פרצה ומשה גדרן, אחר כך אבי סוחו, נכון? השני זה היה חבר אבי סוחו. מה זה סוחו? שסיכך בתפילתו את התבירה. הוא היה כמו הסכך שמגן מפני האש, מפני השמש. כמו שנאמר במדבר, והתפלל משה אל השם ותשקע האש. ואחר כך השלישי, אבי זנוח. מה זה אבי זנוח? מרגלים. כמו שנאמר, סלחתי כדבריך. מה הכוונה? זנח הקדוש ברוך הוא את כעסו. אז שימו לב מדהים. כתוב לנו ככה, שלושה שמות, ועל כל אחד כתוב אבי. אבי, אבי. ראיתם? אני חוזר. ירד, אבי גדול. חבר, אבי סוחו. יקותיאל, אבי זנוח. שלושת השמות, ירד, חבר, יקותיאל, זה כנגד שלוש הטובות. אבי, הוא היה אבא טוב, שמה הביא אליהם הגנה מפני שלושה דברים. גדור, שהוא גדר את ישראל אחרי חטא העגל, מהכעס של, של הקדוש ברוך הוא על ישראל. אחר כך יש לנו את אבי סוחר גדול, ירד אבי גדול, חבר אבי סוחו, הוא היה כמו סכך שהגן עליהם מפני האש שהייתה בקברות התאווה, כמו שהסכך מגן מן השמש. והדבר השלישי, זנוח, אבי זנוח, כי הקדוש ברוך הוא בזכותו, אחרי חטא המרגלים, זנח. עזב את העונש שהוא רצה לכעוס עוד יותר מאשר על חטא העגל. זאת אומרת שלפי מה שאנחנו לומדים עכשיו, בזכות מי כל זה? בזכות ביתיה בת פרעה, שגידלה את משה. לכן אומרים,
ואשתו היהודיה, כלומר אשתו היהודיה של כלב בן יפונה, שהתגיירה, היא ילדה, אומר הגאון מבינה, קידלה, ירד אבי גדור, חבר, אבי סוחו, ואין תיקוטל אבי זנוח. וכל זה היו הבנים של מי? ביתיה בת פרעה אשר לקח מארד. מי זה מארד? כלב בן יפונה. למה פתאום אתה קורא לו מרד? מרד בסוף פסוק? כי הוא מרד בעצת המרגלים. כל הכבוד. כל הכבוד לכלב בן יפונה. שהוא לקח את ביתיה בת פרעה לאישה. האם חוץ מי זה שביתיה בת פרעה גידלה את משה עם כל הזכויות שהזכרנו עכשיו, האם היו לה בנים משלה? כן. איפה זה כתוב? בבקשה, פסוק יותר. ובני אשת אודיה, כלומר אשתו שקוראים לה אודיה, אחות נחם, אבי קהילה, הגרמי ויש תמוע המחתי. כן. כל אלה ערים בשבט יהודה, זה מעניין. נכון מאוד. מעניין מאוד. זאת אומרת, לביתיה, זכתה ביתיה, לא ידענו את זה, עד לספר דברי ימים, לא ידענו את זה, שלביתיה בת פרעה, אנחנו כולנו ידענו שהיא גידלה את משה, אבל לא ידענו שהיו לה בנים משלה, אז היו לה בנים משלה, וכולם מיוחסים אליה מרוב סיפות ה... כן, אהרון. ראיתם שספר דברי הימים זה ספר קצת מיוחד. זה האחות נחם, זאת אומרת, זה ביתיה, האחות נחם. ובני אשת אודיה, אחות נחם. נסתכל בפסוק יוצא, בגרה, שמואל, בגרה, ובני אשת אודיה, נכון? ובני אשת אודיה, אנחנו עכשיו בפסוק יוצא, ובני אשת אודיה, היינו, אשתו היהודיה דיראל, ושם, בפסוק יוצא, ושם, חישב אותן בנים שגידלה, וכאן חישב אותן שילדה ממש. אחות נחם, אודיה, הייתה אחות נחם, וגם בנה נקרא נחם אבי קהילה. מעניין מאוד, לא ידענו, אבל לפי מה שכתוב כאן, לביתיה הייתה אחות בשם נחם. כן, אהרון. שמתוך הטובות שעשה משה, בזכות ביתיה, לא מופיע שמשה הציל את עם ישראל מיהדות מצרים. כן, שהוציא אותם ממצרים. קצת מוזר. זה הדבר הכי חשוב. כן. כאילו הזכות של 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 זה, של יציאת מצרים, לא מופיע בזכותה. שמעתם את השאלה החכמה של אהרון הכהן? אומר, אז אני חוזר על השאלה שלו, שאלה מאוד יפה. הוא אומר, אני עכשיו למדתי שכל הכבוד לביתיה בת פרעה, שגידלה את משה רבנו, שעשה לנו שלוש טובות והגן עלינו מפני שלוש פורענויות. אומר אהרון, רגע, חסר לי משהו. מה חסר לך? שמשה רבנו הוציא את ישראל ממצרים. אני לא מבין. מה, זה הדבר העיקרי? אולי היינו חושבים. תשובה לשאלה היפה הזאת, למה אתה מונה דווקא את הטובות האלה ואת הגנה על ישראל מפני המורנויות האלה? התשובה היא חשובה ביותר. משה רבנו לא הוציא את ישראל ממצרים מכוח זכויותיו. אבל שלוש הטובות ושלוש הפורענויות זה מכוח זכויותיו. למדנו בפרשת השבוע. אם אין,
מכנינה מספרך. מסר את נפשו על עם ישראל. אמר לה, הקדוש ברוך הוא, אתה מוכן להם מלך את העגל. הם לא התכוונו ממש לעבוד הזאת. אבל יציאת מצרים, הבטחה שניתנה לאברהם אבינו בברית בין הבתרים. זה לא, משה רבינו לא היה במצרים. 40 שנה הוא לא היה פה. ולכן אגב, כשהקדוש ברוך הוא, תראה כמה זה חשוב, כי זה מתאים לך. אתה לא יודע עוד למה אני מתכוון. עכשיו אני אגיד לך למה אני מתכוון, אני אגלה לך. כשהקדוש ברוך הוא בא למשה רבינו בסנה, ואמר לו, אני אשלח אותך ממצרים, מה אמר משה רבינו? אשלח את אהרון. לא, אשלח גדול. אשלח גדול. יש לו זכויות. מה הזכויות? הוא נשאר איתם בסבל של מצרים. הוא היה גדול הדור. הוא היה נביא, הוא היה גדול הדור, אבל העיקר הוא נשאר איתם בסבל, הוא היה איתם בפנים, שמה. שלח אותו. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תדאג, יש לו תפקיד. יש לו תפקיד, אבל אתה, בשביל, אני בחרתי בך. אז זה לא זכויות, זה שליחות. אדם מקבל שליחות, זה לא חייב להיות שיש לו לפני זה זכויות. למה? כי אומרים לו, אתה מתאים. אתה מתאים. לוקחים את אלי כהן, השם ייקום דמו, ואומרים לו, תשמע, אתה הולך להיות המרגל נאמבר 1 של מדינת ישראל. מה עשיתי? מה אתם רוצים ממני? בדקנו, יש לך תכונות מתאימות. אבל לא עשיתי כלום. אתה מתחיל היום, אתה תראה, אתה תהיה המרגל הכי גדול. צדקו. בקיצור, משה רבינו פה, בשלוש הזכויות, בשלוש הגנה מפני שלוש פורענויות, זה כבר לולה משה עמד בפרם. זה לכן מייחסים את זה אל ה... הבנתם? והשאלה יפה. אז רבותיי, למה היה חשוב לי שנלמד היום את הדבר הזה? כי זה קצת מגלה לנו, אני יודע שלפני זה היה נראה כזה שאנחנו כבר לא יודעים למצוא ידיים ורגליים בכל הדיבור. שפה זה הוליד את זה, זה ילד, זה אישה, זה בן, אנחנו לא יודעים. נכון, אני כבר אומר לכם שבאמת ספר דברי הימים זה ספר שלרוב מאוד קשה להבין אותו לפי הפשט. אתה כבר לא יודע מי הבן. כמו שהגאון אמר, אדוני אמר, הוא בני, זה לא הבנים שלו, זה הבנים של מי שקדם לו. הוא בני. כן, אתם זוכרים. כמו שהוא אמר, איך לימד אותנו לקרוא, הוא בני, זה הכוונה לאלה שהיו קודם, למי שהיה קודם, נכון. כלומר, עזרא הסופר, הוא לא התכוון לעשות שכפול של מה שהיה כבר מסופר בתנ"ך. הוא גנז בתוך ספר דברי הימים, סודות ורמזים, כי עזרא הסופר הוא גילוי תורה שבעל פה. ולכן בתוך הפסוקים שנראים כזה מסובכים, אתה לא מצליח כבר לעקום. אומר, אז הספר, אני לא בטוח שזאת הכוונה שלי. להגיד לך עכשיו ספר של תולדות. יכול להיות שהכוונה שלי היא מעבר לרמוז לך על כל מיני דברים. אני רק אתן לכם דוגמה לדבר הזה, שאתם תתפלאו מאוד לראות מה שכתוב פה, באמת. תסתכלו מה כתוב בסוף פסוק קו ב', זה אנחנו נלמד רק בשבוע הבא בעזרת השם, קו ב', ויוקים ואנשי כוזבה ויואש ושרה אשר בעלו למואב וישובי לחם והדברים עתיקים. זה שם דברים עתיקים, זה שם של מישהו, דברים עתיקים. והדברים עתיקים.
מיוחד. אז יש מי שמסביר, והדברים העתיקים, אני כבר אומר לכם, כן, בכל זאת, איך שהוא צריך לתת איזה יושת, הכוונה מועתקים, כאילו, לא, אני רק מעתיק, מעתיק, אבל הדברים העתיקים, פתאום אומרים לך, באמצע הפרק, תדע לך, הדברים עתיקים, על מה מדובר שם, אתם תתפלו לשמוע, על מה מדובר, ומה מרמזים, ועזרה סופר לדעתי, או, אתם יודעים, יש שיטה, אם אתה רוצה להעביר מסר סודי, מה אתה עושה? אתה כותב דבר, בסדר? ואתה מוצפן, ואיך אתה מצפין? אתה כאילו מספר סיפור. ובתוך הסיפור, אתה מכניס, נגיד, כל חמש מילים, תכניס מילה אחת, שהיא בעצם המילה החשובה בסיפור. אחר כך אתה כותב עוד כמה מילים, עוד פעם מילה. ואז מי שמכיר את הסופן, הוא יודע, המילים באמצע לא קשור בכלל. זה רק כדי להסתיר את המילה העיקרית. אז יש לי הרגשה יותר ויותר שעזרה הסופר עשה לנו את זה עם הספר דברי הימים. מה שלמדנו היום, רבותיי, ממש סייעתא דשמיא, למה? כי למדנו על משה רבינו, על הטובות שהוא עשה לעם ישראל, על הכינויים שהוא מקבל על זה, ועל הפורנויות, כולל חטא העגל שעכשיו בעידה בשבת, ועל איך עזרה רמז לנו על הדבר הזה, וכל זה בזכות ביטיה בת פרעה הצדקת, שתאמינו לי, מה שהיא עשתה זה על מסירות נפש, להציל ילד עברי ולגדל אותו, ומתוך זה תראו מה יכול להתגלגל אחר כך, איך כל ההיסטוריה מזה שאתה מציל יהודי, ילד יהודי אחד, מה יכול לקרות אחר כך מתוך כל זה. אתה נדיק ירחות? מה? אתה נדיק ירחות? אתה חדש טוב. מה עדנו? מים, מים. לא יודע.